הממשלה שהעניקה חסינות לאל-ג'זירה זו הממשלה שסוכנים קטרים מילאו בה את לשכת ראש הממשלה. יש פה היפוך של היוצרות. נעשה רגע סדר. מי שבעד אל-ג'זירה זה מי שבחר לכרות ברית פוליטית אסטרטגית עם השלטון בדוחה ולממן את החמאס. הפטרון של אל-ג'זירה בישראל זה נתניהו. נכון לרגע זה, אדם שקיבל כסף כדי לעשות קמפיין פוזיטיבי לקטר, ואל-ג'זירה זה שופר של השלטון הקטרי. האדם הזה חזר לעבוד בדוברות של מפלגת השלטון. זה המצב. אז מי שבעד אל-ג'זירה ומי שימשיך בפועל להעניק חסינות לאל-ג'זירה למרות כל הצעות החוק הפופוליסטיות שמביאים כאן, זה נתניהו וזה מפלגת הליכוד. הם הפטרונים הגדולים של אל-ג'זירה, וגם אם הם יעשו קצת רעש בלחסום את אל-ג'זירה פה ושם, בסופו של דבר